Thompson. Hine Patrick Miller, l'Enes Ciona ve... Wopa! Jerome Hennessy! Ciona, זהו פטריק מילר, נמרוד לוי. מילר לא לוקח את הזריקה, מסירה לג'רום הנסי על תומפסון, שם לו. גול אירשטיין. מילר, ג'רום הנסי, ושוב הוא קולע, ג'רום הנסי. בא הכדור של אנגולה, מוציא למילר, מגיע וויין סלדן, רוצה עוד שלושה, ומקבל! 30 הבדל! נמרוד לוי, פטריק מילר, נכנס בין שניים. נותן את זה לאנגולה, מתרומם לשלוש, וקולע! מילר, קורנליוס עושה את הכדור, מיינסי, שם את זה, ג'רום! מה עושה אנגולה? הנה בא הכדור, לפטריק מילר, לא זורק, אנגולה דווקא, כן, יש לו 3 נקודות.